אנחנו פותחים עם חבר הכנסת בני בגין מהליכוד, שלום לך. שלום לך. אתה מקבל את מה שאומר אהוד ברק, שאין אופוזיציה זולת חמישה אנשים במדינת ישראל? אני חושב שגם הוא לא מקבל את זה ברצינות, וזו אחת מן הדרכים של האופייניות לומר דברים בצורה מיוחדת. כן, זה נכון שהוא מיוחד במינו. לא נגזים. אבל קורה משהו לפרלמנט הישראלי שבו האופוזיציה מאוד נחלשת, וגם הקואליציה בעצם, לא יודעת, עושה דברו של ראש הממשלה? האופוזיציה אצלנו נחלשת כבר זמן רב, אני אומר את זה לצערי. אני בעיקר רואה בצער את החלשותה לאורך שנים של מפלגת העבודה, מפלגה חשובה, בעלת שורשים, בעלת תודעה עצמית, מסורת. ועוברים עליה דברים לא טובים, וזה כשלעצמו כבר משפיע לא טוב לדמוקרטיה. זהו, השאלה אם זה נוגע... כשהאופוזיציה היא חלשה. זו בדיוק השאלה, אם זה נוגע בחולשתה של הדמוקרטיה או בחלשותה של הדמוקרטיה הישראלית, או שאנחנו מפריזים בעניין הזה? אנחנו מצויים בפרק שבא בעקבות הרעיון הלא מוצלח של בחירה ישירה לרשות הממשלה. על פי דעתי, אני לא סוציולוג ולא למדתי מדע המדינה, על פי דעתי מאז אנחנו רואים ריסוק של המפלגות הגדולות. מפלגת השלטון הראשית היום זכתה רק ל-25% מקולות הבוחרים הכשרים. זה לא מצב בריא, מקשה על ניהול הקואליציה, וזה קורה גם באופוזיציה. זה מביא אותי גם לסוגיה אחרת שנוגעת מי לדמוקרטיה הישראלית, לחוסנה של הדמוקרטיה הישראלית, בכל הנוגע לפרסום דוח צוק איתן שעומד על סדר יומה של הכנסת. מה עמדתך עקרונית בעניין הזה? אני לא קראתי את הדוח, אמר דוח כנראה שזה יותר מדויק. אז אני לא יודע, אני מאותם אנשים שלמרות גילי אני יותר סבלני מכמה אנשים יותר צעירים. לי כבר אין יותר הרבה זמן כמוהם, אבל אני ממתין בסבלנות. כמה אנשים שיושבים גם סביב שולחן הממשלה, נכון? יש כל מיני אנשים שמגלים חוסר סבלנות. נו, יום ראשון יבוא, ואנחנו נקרא כולנו, אולי לא את כל הדוח. באופן כללי, על פי ניסיוני בוועדת שרים לביטחון לאומי, וגם בקבוצות דיון מצומצמות יותר, אני חושב שהראינו במשך 4 שנים, 2009 עד 2013, שאפשר לעבוד באופן חברי, למרות מחלוקת, לדבר אל העניין, לא לדבר אל הפרוטוקול, ולהימנע במידה רבה מאוד, אף פעם אין 100%, מהדלפות של פרטי המחלוקת, ולעיתים אפילו עצר המחלוקת לא הייתה ידועה במשך זמן רב. אנחנו ניהלנו מבצע קצר אמנם, עמוד ענן, הוא נוהל כהלכה, והפרי שהוא נסע היה טוב, אבל כעבור שנים אחדות שוב התחדש האיום, צריך היה לטפל בו, ויש עובדה שאנחנו לא יכולים להתעלם ממנה. מאז ועד היום, 2014, והתחילת 2017, מלבד אירועים אחדים, חמאס אכן משתדל לשמור על השקט, ולעיתים ברוב הזמן גם מצליח בכך. מה שאתה אומר שבמבחן התוצאה, כנראה שמבצע צוק איתן הניב את הפירות ואת היעדים שאליהם חתר הדרג המדיני? אומרים שאלה השנים השקטות ביותר בחזית הזאת, מבחינת אורך הזמן, אבל אתה רואה, אני חושב, מתכוונת, או בדוח דוח הזה שאמור להתפרסם אולי ביום ראשון, הרי דובר על פעולת הקבינט. נכון. מה תפקיד הקבינט. ואנחנו שומעים גם את הדברים של נפתלי בנט. סליחה? אני אומר, שומעים את הדברים של נפתלי בנט, השר נפתלי בנט, שחבר גם היום בקבינט. שמענו גם את הביקורת של יאיר לפיד שמדבר על מה היה ידוע ולא ידוע, והוא היה חבר הקבינט בתקופה הרלוונטית. והאמת היא, יש פער מאוד גדול בין מה שהם מספרים למה שאומר ראש הממשלה בנימין נתניהו. השאלה היא, מהניסיון שלך, אתה לא ישבת ליד שולחן הממשלה בשנים האלה. נכון. אבל עדיין, האם... אבל זהו העיקר. לא הייתי שם. אני לא יכול לשפוט. ולכן אני ממליץ לקרוא את הדין וחשבון של מבקר המדינה. ומתוך ניסיוני אני יכול לומר שגם דין וחשבון כזה
לא תמיד פותר את כל המחלוקות. זהו, כי יש כאלה שאומרים שמבקר המדינה בכלל... אז בואי נמתין ליום שני בבוקר. בכלל אין לו את הכלים הרלוונטיים על מנת לבחון את עבודת הקבינט. לא, זה אני לא יכול לומר. אני הייתי חלק מדוח של מבקר המדינה, דעה יותר מצומצמת, למשל אחרי השייט של המרמרה, לפני שנים רבות כבר, אני ראיתי שיש למבקר בהחלט כלים, הוא קורא את כל הפרוטוקולים, המבקרים מנפגשים עם אנשים, מגישים טיוטה, שומעים הערות, אני לא רואה שיש בעיה מבחינת הכלי, אבל שוב, אורית, נמתין ליום שני. זה בסך הכל עוד ארבעה ימים. אנחנו יכולים להמתין, זה אנחנו נעשה כמובן, כי זה לוח הזמנים, אבל עדיין יש ציטוטים. אני מעז לומר עוד דבר, שיהיו אנשים שיתרנו ברדיו, ולא קראו ולא יקראו את הדוח. גם דברים כאלה ראינו. כן, כנראה שנראה את זה גם בעתיד. אבל בכל זאת, אני רוצה לשאול אותך, יש ציטוטים שיוצאים... אז הם יוצאים. אני מציע לא להתייחס ברצינות לציטטות בודדות, כאלו ואחרות, מילה פה, משפט שם. זה לא רציני. אני בוודאי לא רוצה להיות חלק מעיסוק כל כך לא רציני. טוב, אני רוצה אז לשאול אותך על עניין אחר. ההודעה שיצאה השבוע מפיו של ראש הממשלה ושל שר הביטחון, מפיהם של ראש הממשלה ושר הביטחון, בדבר בניית 2,500 יחידות דיור ביהודה ושומרון. זה מסימני העידן החדש, עידן טראמפ, מאפשרים את הבנייה. אתה מברך על כך? אני מברך על הצעד עצמו, וכדאי ש... גם כאן נבחן את הפרטים. לא מדובר ב-2,500 אישורי בנייה, 900 אישורי בנייה ועוד 1,600 אישורים לפתוח בתכנון, בין תכנון לבין בנייה ואכלוס עוברות תמיד שנים אחדות. הצעד הזה הוא חשוב ומבורך, אבל יש בו בעיה, אני רואה בעיה יסודית וגם חמורה. מתוך 1,600 אישורים להתחלת תכנון, רק 100 הם נוגעים ליישובים על גב ההר, שלעיתים קוראים להם היישובים המבודדים, הם לא מבודדים, מרחקים קצרים בין אחד לשני, והם שרשרת איתנה חשובה שמאפשרת את המשך ההשתרשות שלנו בחלק הזה של מולדתנו. לגבי 900 אישורי הבנייה, 0 ביישובים האלה. אני רואה בזה תקלה, וכדי שלא תעלי בדעתך שאני ממציא את העמדה הזאת היום, ספר לך עובדות שאולי במידה מסוימת יפליאו אותך. אנחנו בקיץ 2009, הייתי חבר הממשלה ושותף להחלטה להשעות בנייה חדשה ביהודה ושומרון. מה שנקרא הקפאת הבנייה. זה נקרא הקפאת הבנייה. באותה שנה אנחנו בנינו או נבנו 3,000 דירות בערך. אבל בנייה חדשה לתשעה חודשים. ההצעה שנראתה סבירה, טובה, הייתה לאפשר בכל זאת בנייה במה שקרוי הגושי היישובים, כלומר במערב שומרון, במערב יהודה, לאורך הקו הירוק, קו שבטת הנשק מ-1949, ולהשעות בנייה חדשה רק ביישובי גב ההר. שכנעתי את חבריי לא לנהוג כך. ועמדתי הייתה או בונים בכל מקום, או מקפיאים בכל מקום. ומדוע? כדי חלילה לא לסמן קו שנראה דמיוני, אבל הוא נרשם בכל בירה שיש בה דיפלומטים שיודעים לקרוא ספר ומפה. זה קו שמרמז לגבול עתידי אפשרי בין ישראל לבין שכנתה. ראש הממשלה נתניהו אומר שתי מדינות לשני עמים. הוא אמר עכשיו פלסטין מינוס, אבל הוא מדבר על הנוסחה הזאת שבבסיסה יש הפרדה בין מדינת ישראל לבין הרשות הפלסטינית, המדינה הפלסטינית מינוס העתידית. אבל מה אומרות העובדות? העובדות הן שגם ראש הממשלה השתכנע. אנחנו הקפאנו בכל השטח. והקפאנו לתשעה חודשים, ואחר כך בנינו. מדוע? מפני שאם אתה מפריד, אם אתה מבדיל, מה אתה רומז? שיישובים לאורך הקו הירוק הם חוקיים, לגיטימיים, כשרים, אינם מכשול לשלום. אפתח סוגריים, ביום שני השבוע, בריאיון מאוד מעניין,
חברתי, יושבת ראש מרץ, חברת הכנסת זהבה גלאון, אמרה שמבחינתה, מה שנקרא גושי התיישבות, וגם מעלה אדומים, יהיו חלק ממדינת נכון. ישראל לעתיד. אני חושב שזאת הצהרה חשובה מאוד. מה היא אומרת? שלפחות באופן עקרוני, כוללני, גם יושבת ראש מרץ איננה חושבת שהיישובים אינם בלתי קשרים. היא משלימה עם זה שהגבול לא יהיה קווי 67. אז היא משלימה עם זה שהם אינם מכשול לשלום, ולכן אני חושב שאסור לנו להבדיל, ואני מצפה. אז מה קרה פה לראש הממשלה ולשר הביטחון? זה איננו צעד שאינו ניתן לתיקון. אני אשאל אותך יותר מזה. ציפייתי, בקשתי, תני לי רק להשלים את המשפט, ציפייתי, בקשתי מן הממשלה, מראש הממשלה, משר הביטחון, במנה הבאה של אישורי יישובים, כפי שראש הממשלה אמר אמש שאכן תבוא, נכון. שיתוקן העוול הזה, יתוקן החסר הזה. בימים עברו, במשך שנים רבות, כשליש מבנייה חדשה היה ביישובי גבער. צריך לחזור לזאת, זאת אומרת, מתוך 900 אישורי בנייה, אנחנו היינו מצפים לכ-300 אישורי בנייה ביישובים האלה. חייבים לתקן את זה בשלב הבא. אני רוצה להעריך משהו, למרות שאני לא יודעת בוודאות. ראש הממשלה בישיבת הממשלה אמר שהוא נוהג במדיניות, הוא אמר את זה בסיעת הליכוד השבוע, אמר שהוא נוהג במדיניות אחראית ולא צריך להיות פופוליסטים וצריך לבדוק ולשמוע. אני מסכים עם הדברים האלה בוודאי. ובכך הוא גם רמז לכל מיני אמירות של נפתלי בנט ושל חברים אחרים בתוך הקואליציה. למחרת הוא פרסם את ההודעה הזאת המשותפת שלו ושל השר ליברמן. הדעת נותנת שהוא לא עושה הפתעות לנשיא החדש בארצות הברית, לדונלד טראמפ, ושהוא כנראה קיבל אישור, אני לא יודעת אם זה אישור שקט, בקריצה, באמירה מפורשת או מה שזה לא יהיה, אחרת הוא לא היה סותר את הדברים שהוא אמר יום קודם לכן בסיעת הליכוד. למה זה סותר? כי הוא אמר שהוא לא יפתיע את הממשל האמריקני, ועד היום... שמעתי. אני לא שומע את הדברים האלה, אבל יכול להיות. דברים מן הסוג הזה היו לצנינים, כן. לצנינים בעיניו של הממשל האמריקני, כן. הקודם. נו. צריך גם אולי לציין את העובדה שהתגובה, תגובת הנגד להודעה הזאת של ראש הממשלה הייתה רק מהאירופאים ולא מהאמריקנים. אז כנראה שבכל זאת הייתה פה איזושהי, כן. סוג של הבנה. אז אני רוצה לשאול מה השאלה, לך. אוי. אז השאלה היא פה, אם אתה לא דואג שמה, יש פה איזושהי תוכנית מאחורי הקלעים, שבאמת מדברת על חלוקת יהודה ושומרון בסופו של דבר, משום שגם לאמריקנים יש הבנות עם הפלסטינים. האם אתה סומך על ראש הממשלה שהוא לא יפנה יישובים בבוא העת? בוודאי, אבל כל זה הוא עניין כל כך רחוק. אין שום אפשרות לשום ממשלה הנראית לעין, כולל ממשלה בראשותה של חברתי זהבה גלאון, להגיע להסכמים עם אש"ף. איפה זה ויישובים? הרי ראש אש"ף, עבאס, אבו מאזן, רק בספטמבר, בסוף ספטמבר, בעצרת האומות המאוחדות, קבע שהעוול הראשוני שנעשה לערבים בארץ ישראל, המערבית אולי הוא התכוון, היא הצהרת בלפור מ-1917. כן. בפסגת הליגה הערבית במאוריטניה, ריאד אל מלכי קרא בשמו את נאומו, ובו הוא ביקש עזרה ממדינות ערב בהכנת כתב אישום, תביעה, נגד בריטניה בבית הדין הבינלאומי, נגד העוול הזה של הצהרת בלפור. נו, אז בתנאים האלה, כשכל זה, הצהרת בלפור המאוד צנועה, הקמת בית לאומי בארץ ישראל, כן. לפני החלוקה ב-47, לפני המלחמה ב-48-9, לפני הכיבוש הנורא והיום ב-67, הסכסוך הוא כל כך עמוק. כפי שאמר כאן אחד מחברינו, הקולגה שלנו בכנסת, ואומר, שנים אחדות ובעקביות. המקסימום שכל ממשלה בישראל יכולה להציע, איננו מגיע למינימום שאש"ף יכול לקבל. זהו משקיף שמתמצא במדיניות של אש"ף, מתמצא בממשלות ישראל, ושמו חבר הכנסת אחמד טיבי. כן, אתה סומך על הראייה המפוקחת שלו. אז אני רוצה לשאול אותך, אז למה הקפיאו את חוק הסיפוח של מעלה אדומים, את חוק ההסדרה? תכף ניגע גם בהצעת החוק שלך שלא עברה בוועדת שרים לענייני חקיקה. זו הייתה טעות? אני מדברת עכשיו על... א', אין הצעה, תמיד צריך לתקן את זאת. אין ולא הייתה הצעה לסיפוח, מפני שאנחנו חיים בארצנו, במולדתנו,
ואם אנחנו נחיל את הריבונות שלנו בחלק כלשהו של ארץ ישראל, לא יהיה הדבר מבחינת סיפוח, אלא מבחינה היסטורית, מעשה של צדק, מה שאני אומר עכשיו, הוא על פי החוק הישראלי שהתקבל בכנסת ביוני או ביולי 1967. זה גם צעד שהוא בסמכותה של ממשלת ישראל. אפילו לא צריך חקיקה. למה דחו את ההצעה הולך מה זמן? אני אינני יודע. זו טעות? לא שמעתי. לא, אני אומר כבר שבועות לא מעטים, אצל העמיתים שלך בתוכניות המעטות שאני מתראיין בהם, שאני אינני רואה, ודאי לא לעת הזאת, אינני רואה שום יתרון בהחלת הריבונות במעלה אדומים. אפשר לשאול למה דווקא מעלה אדומים, למה לא גוש עציון, למה לא אריאל. זו מעלה אדומים תחילה, המחשבה הייתה... בסדר, אז ההנחה שיש עודף של כדורים בקנה הזה, לדעתי מוטעית, ואפשר לראות חסרונות אחדים בצעד כזה. אני חושב שראש הממשלה מבין את זה היטב. לא צריך לפרט, זו הערכתי. אני חושב שאחד מן ה... שאולי גם לכך רמז ראש הממשלה בדברים שהבאת בפנינו קודם לכן. העצה להתנהג בתבונה ובאחריות שהוא נתן עוד לפני שבועות אחדים, היא הייתה נכונה לדעתי גם ל-20 בינואר, גם ל-25 בפברואר וגם לאוגוסט 2019. אז מתי כן? זו עצה טובה. אני אומר באופן כללי. אוקיי, אז מתי כן בתבונה, אפשר אינני, יהיה? אינני יודע מה שהוכח, כי אני דיברתי עם חברים אחדים שתמכו בצעד הזה בשבועות האחרונים, שאלתי אותם מהי הסיבה שאתם תומכים באותו צעד, ותשובתם הייתה, זה לא בסדר ששנים רבות לא, כל כך לא בונים במעלה אדומים. הצעתי הייתה להמתין עד פסח ולראות האם יבנו. אנחנו רואים צעדים ראשונים שמובילים לבנייה. אבל זה לא רק עניין הבנייה במעלה אדומים. אני מצטט את מה שחבריי אמרו לי, והם, אני חושב, קיבלו את ההצעה הזאת להמתין ולראות. יש עכשיו סיבות טובות לומר, על פי העובדות אין קשר בין ריבונות לבין בנייה. עובדה, בונים עכשיו ללא החלת הריבונות בחלקים האלה של ארצנו, ולא בנו שנים אחדות כהלכה בירושלים, למרות שהיא בריבונותנו כבר 50 שנה. כן, אז זה המצב על פי הבנתי. את אותה עמדה יש לך גם ביחס להעברת השגרירות, שלא צריך למהר ולהעתיק את השגרירות האמריקנית או לקבוע את מקום מושבה בירושלים? קודם כל לא ממהרים, אנחנו שמענו השבוע, אני חושב, את הודעת הממשל החדש בארצות הברית, שהם פותחים שם בהתייעצויות לקראת צעד כזה, שאומנם הובטח על ידי המועמד טראמפ לפני הבחירות, אני חושב גם על ידי מפלגתו. אז אנחנו נחכה ונראה. יש פה אנומליה אי ברורה על פי החלטת החלוקה מ-1947. לא, זה ברור גם, השאלה היא בשיקולי עלות תועלת. אם זה ברור לך, אני לא בטוח שזה ברור לכל הצופים שלנו. אני רוצה לכוון לשיקולי עלות תועלת בהקשר הזה. אני חושב שחשוב לראות צעד של ממשלת ארצות הברית שמתקן אנומליה חמורה מאוד, מצב שאיננו נכון ואיננו צודק. לא להעביר, להימנע מהעברת שגרירות האמריקנית, ולו אח למה שחברתי זהבה גלאון כינתה החלק המערבי של ירושלים, אני חושב שכדאי לתקן את הצעד הזה במהירות שהמנגנון ומיועצי העצות בממשל אמריקני יהיו מסוגלים. אני עדיין לא ירדתי לסוף דעתך בעניין מעלה אדומים, למה לא? למה זה לא הזמן ולא צריך להכיל את הריבונות גם על מעלה? שלאו דווקא, אפשר לעשות רבות במעלה אדומים, היא מנוהלת כהלכה שנים רבות. לא, לא זאת השאלה. תני להמשיך, על ידי ראש עיר מצוין, בני קשריאל, עיר מטופחת, הייתי שם לפני שבועות אחדים. הכל נכון. ובית ספר ברנקו וייס לילדים שהם על סף נשירה, או כבר נשרו, עבודה נפלאה בסיוע העירייה, אכן, בשנים האחרונות, לא בנו מספיק, צריך להתחיל לבנות, ואני חושב שלפחות מבחינתו, זו הייתה הסיבה העיקרית שהוא הציע, ולכן צעד כזה איננו דרוש כדי לבנות בה. אני מודה שאני לא באתי הסיפוקי בעניין הזה, אבל אני רוצה לשאול אותך בכל זאת. אני ממש מצטער שאני לא יכול להביא אותך לסיפוקי. אתה יכול לתקן את העניין הזה, ולהסביר קצת יותר בפירוט, אבל אני רוצה לשאול אותך עכשיו על הצעת החוק שלך, מדינת ישראל. ככה נקראת הצעת חוק יסוד מדינת ישראל, הצעת חוק ש...
לא? לא חוק יסוד, אני... זה מה שאני קוראת מתוך אתר הכנסת. בסדר. אוקיי. אז זה לא מעודכן. הצעתי חוק יסוד לפני כשנה, הוא נדחה על ידי ועדת השרים לחקיקה, כדי להקל על חבריי ועדת שרים לחקיקה, הורדתי את רמת החוק, מרמת חוק היסוד לחוק רגיל, וזה איננו דורש את הסכמת כל חברי הקואליציה. ועם זאת זה הגיע לוועדת שרים לענייני חקיקה, וזה נדחה. והשאלה שלי אליך, האם... אולי תקראי את הסעיף העיקרי. משום שהסעיף שמדבר על מהות המדינה קובע... למעשה שני סעיפים, תקראי את הסעיף הראשון, זה יקל עליי. כן, ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, המושתתת על יסודות החירות, טוב, הצדק והשלום. הצדק והשלום, לאור חזונם של נביאי ישראל, נכון. ומקיימת שוויון, זה תקראי לאט. זכויות לכל אזרחיה, זה ככה למי ש... יפה עשית. והדבר השני, המשטר במדינת ישראל, זה סעיף 2. הוא דמוקרטיה. מדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית. לא, היא דמוקרטיה. היא דמוקרטיה, נכון. מתקשר בקריאה, אני מבין את זה. כן, בגיל לי כבר צריך משקפיים. אני חושב שההצעת הזאת היא חשובה. שני המרכיבים של הצעת החוק הזאת, שלמעשה הם תמצית של מגילת העצמאות, הצהרת העצמאות, הכרזת העצמאות של מדינת ישראל במאי 1948, הם נעדרים מספר החוקים שלנו. אין הגדרה בספר החוקים של מהותה של מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, ואין בשום חוק אמירה מפורשת כפי שנדרש, מדינת ישראל זו, מדינת הלאום של העם היהודי, מקיימת שוויון זכויות לכל אזרחיה. איך אפשר להתנגד להצעת חוק כזאת? קודם כל עובדה שאפשר, ויש אנשים... איך אתה מסביר את ההתנגדות? תראי, בכנסת יש התנגדות מסוימת משני צידי המפה הפוליטית. יש כאלה שחושבים שלא נכון להגדיר את מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, כי זה פוגע בבני המיעוט הערבי. אני שולל את העמדה הזאת. אבל לא מהטעם הזה, ועדת שרים דחתה את ההצעה. בכל זאת, יש הצעות, לא, מדבר על התנגדות. כן. יש הרי הצעות אחרות, מדינת כל אזרחיה, מדינת כל לאומיה. חבר הכנסת בגין, אבל יש ממשלה לאומית במדינת ישראל. נכון, לצערי, לצערי, לאחר שנה של המתנה וניסיון לקבור דבר החקיקה הזה באיזה ועדת קבורה קואליציונית, אני הגשתי שוב את ההצעה הזאת, לא ביקשתי משמעת קואליציונית בהצבעה במליאה, בסך הכל ביקשתי שלא יקבעו עמדה ויאפשרו לקואליציה חופש הצבעה, גם את זאת לא קיבלתי, גברה ידם של חבריי בקואליציה, אני חושב שגם חברי ליכוד, שרים חברי ליכוד לצערי, שאינם יכולים לקבל אמירה כזאת בספר החוקים שלנו, שמדינת ישראל מקיימת שוויון זכויות לכל אזרחיה. כאשר מדובר בשרים חברי הליכוד, אני רואה בכך הטלת צל על המרכיב הליברלי בתנועת הליכוד, שבהגדרתה הליכוד, ומתחת לזה עוד שורה, באותיות יותר קטנות, מפלגה לאומית ליברלית. ואני חושב שצריך להקפיד מאוד להמשיך ולשמר גם את האגף של זכויות האדם במהותה של תנועת הליכוד, ואני מוטרד מן הדחיות האלה של הצעתי. כן. אז מה תעשה עכשיו? מה אני אעשה עכשיו? כן? תחכה חצי שנה? אני... לא, הדחייה הפעם היא לשלושה חודשים. ואנסה לשכנע שמדובר בפגם. אני חוזר, לא ביקשתי הרבה. אני כמעט אוליבר טוויסט שמבקש רק עוד כף אחת. בצניעות רבה אני הגעתי אליהם בפיק ברכיים ואמרתי לא צריך משמעת קואליציונית, רק חופש הצבעה. אז מי חסם? ואפילו לזאת לא הסכימו. דוד ביטן? זה חבל, כי אני חושב שההצעה הזאת היא חשובה, היא מועילה גם מבחינה מוסרית, כן. גם מבחינה חינוכית. דרושה לנו הצעה כזאת בספר החוקים. לדעתי אם יינתן חופש הצבעה לחברי הכנסת, גם בקואליציה וגם באופוזיציה יחדיו, יימצא רוב להגדרה הזאת הכפולה, מדינת הלאום של העם היהודי, המקיימת שוויון זכויות לכל אזרחיה. טוב, לא ניפרד בלי לשאול אותך על ראש הממשלה בנימין נתניהו והחקירות. חשבתי שאנחנו כבר... שאנחנו כבר אחרי זה, בסיום, נכון? בסיום, כן. כן. אני חושב שגזלנו יכול... הרבה זמן מן הצופים. לא, להפך, אני חושבת שהם התעניינו מאוד. אתה חושב שהוא יכול להמשיך לתפקד תחת חקירות? הוא צריך להתפטר? לא, לא צריך להתפטר, אנחנו אם עדיין... אם יוגש כתב אישום, אז כן? תראי, השאלות ההיפותטיות האלה הן חוזרות ונשנות
והן חזרות, חסרות טעם. אני בדרך כלל נמנע מתשובות לשאלות היפותטיות. אז אני שואל אותך לא שאלה, אבל אתמול תרשי לי, תרשי לי, כיוון שהבנתי ממך שיש לנו עוד דקה ועשר שניות, אני מתקשה להמציא דוגמה נוספת, אחזור על מה שאמרתי אתמול בגלי צהל אחרי הצהריים. דמי בנפשך, שיש לי, לא לך, מכר, שמתפרסמת ידיעה שהוא נתפס מחוץ לחנות, ובידו בגד, מכנסיים, חולצה, והטענה של אנשי הביטחון שהוא לא שילם עליה. עכשיו מתפתחת איזו חקירה, ומביאים את הדברים לידיעתי, ואני אומר, אבל יש עוד חקירה, בואו נחכה בסבלנות. ואז אומרים לי, אבל אם יימצא שהוא גנב, מה אתה חושב צריך לעשות איתו? לו עניתי על השאלה הזאת, פירוש הדבר שאני מלכתחילה מניח שאכן הוא מסוגל למעשה זה, צריך להיזהר, ואני מפנה אותך לסיום לדבריו החשובים שהשבוע של פרקליט המדינה, של עורך דין שי ניצן, כשהוא הודיע שבתמלילים שפורסמו בשבועות האחרונים יש דברי אמת אבל גם דברי שקר, היות שאני לפחות ואני חושב שרבים אינם יודעים להבדיל בין הדברים האלה לדברים האלה, דרושה סבלנות, אני חושב שדרושה גם מידה של הגינות. נחכה לתוצאות ואני אמתין יחד עם אחרים לסיכום של הרשמי של היועץ המשפטי לממשלה. אוקיי, אתה מוכן אבל להגיב לדברים שאומר ראש הממשלה נתניהו על היועץ המשפטי לממשלה שלוחצים עליו על מנת שיגיש נגדו כתב אישום? הרי הדברים שלא שמעתי אותם כי לא הייתי באולם לא נאמרים כלפי היועץ המשפטי. הם נאמרים כנראה כלפי אחרים. לא, יכול להיות שהיועץ המשפטי נתון ללחצים, ולכן כדי לרצות את מי שלוחצים עליו, הוא יגיש בסופו של דבר כתב אישום. אני לא שמעתי אמירה כזאת, טענה כזאת, חשש כזה, מצד היועץ המשפטי לממשלה. אני חושב שגם את לא שמעת. טוב. אז בואי ניפרד בטוב. רגע, אנחנו ניפרד בטוב. זה רוצה לדבר איתך על סיגרים. את מתעקשת. על סיגרים ועל שמפניה, שזה ממש... שזה ממש מה? על אורח חיים ש... כן. אנשים שונים, הם בעלי אורח חיים שונה, הימים עברו, כבר לא ישובו כנראה, ובואי נחכה ונראה, זו אחת השאלות שכנראה על פי השמועה נתונה בבדיקה או בחקירה של כן, מה שנקרא מטלות רשויות, קטנות. רשויות כן. אכיפת החוק, ואני שוב מציע גם לצעירים ממני, מעט סבלנות. כן, טוב, אז אני מאמצת את ההצעה הזאת. לליכודיאדה, מכאן אתה טס לליכודיאדה באילת? סליחה? לליכודיאדה באילת אתה טס? לא, אני לא אוכל. לא תוכל לטוס? לא מסתייע. אתה תחמיץ כנראה את האירוע. נכון, אבל הם יסתדרו בלעדיי בוודאי. כן, זה נכון. חבר הכנסת, תודה רבה לך. תודה רבה לך. תודה.